בודק מה השתנה בדודה לפיצה אחרי 7 או 8 שנים שלא אכלתי שם. אני עושה הליכות קצת בהדר לפעמים, ואני עובר ובדרך כלל אני לא מתפתה. 7 שנים החלטתי שאולי כדאי לנסות שוב. זה רק אני או שהפיצות המשפחתיות נהיות יותר ויותר קטנות עם השנים? פעם משפחתית הייתה פיצה ענקית, כמו שנקרא היום. שתי איזה בירה גם. את הבירה הרומנית נבדוק בהזדמנות אחרת. נראה לי חבל לבזבז אותה על פיצה ב... 30 שקל. עם שתי תוספות, 40 ו... לא זוכר, חזרתי את הקבלה. ולבדוק גם איזה משהו חדש שאמור להיות חריף, שראיתי במקונת. זה חריף גיאורגי, חריף גרוזיני. הג'יקה. סחוג אבחזה. ממש לזה ריח טוב, של כל מיני תבלינים. תכף נראה. לחיים, בירה גרמנית. אני חושב שזה, יש לי את זה מאז, לפני התאונה, את הבירה הזאת במקרה. מספטמבר, מזוכר מתי. ותאבון לי. בונגרית ופטריות ריאות. אם לא אמרתי. מה הסיפור של זה? מה זה ממרח כזה? סחוג. זה טעים, מאוד מרוכז, אבל זה לא חריף בכלל. יש במכולת אצלי פה ליד מלא רטבים בסגנון הזה. כל מיני רטבים יעני חריפים. טוב, ניסינו. חריף קטנה. זה יהיה טעים בסנדוויצ'ים וכאלה, אבל... זה לא חורף. יש לי חורף. בטח שיש לי חורף. איזה ארוחת ערב. אני מקווה שאני אעבוד ישר מחר. יש לי קצת גיזומים, כל מיני דברים.
הסתכלתי קצת על מחירים של פיצות. פשוט הזה. פאפה ג'ונס, פיצה משפחתית. בלי תוספות בכלל. 89 שקל בלי משלוח. פיצה מאנץ'. מה זה? פשוט טירוף. טירוף לא הגיוני בכלל. אני אגיד לכם שזו הפיצה הכי איכותית שיש, לא יודע. אני סוגר את הפינה ב-40 שקל. גם די יפה הפיצה. מסביר. כאן כל הזמן צריך להגיב. זה מאוד מטורפן, מה יש בזה? כוסברה תכונה, גרגרנית יוונית. כמו שאומרים בהודו הינג' זעפרון שום מלח פלפל אדום חריף יחד עם הבירה זה די משביע. חושב שראיתי שם דברים חדשים. או שאני לא זוכר טוב מלפני 7 שנים. זיווה. בייגל טוסט, לא זוכר מה הייתי. חסר לי איזה רוטב. לא נורא. זה נראה לי פצצה בסנדוויצ'ים דווקא. סנדוויצ'ים עם גבינה דווקא.
אני צריך לראות את הסרטון שלי מלפני 7 שנים, לראות מה הייתה התגובה שלי אז. וזה בהחלט סוגר את הפינה. יאללה ביי.